גמורה בדף שבס ודף פופלת ומדבס באמצע הסוגיה של חנוכה, שני חנוכה. אז הגמורה מדברת האם קופסה זוקק לו, אם קופסה זוקק לו, אז באמצע הסוגיה הזאת הגמור מביאה ראיה מברייסה. ומהברייסה הזאת לומדים כמה הלכות בעניין הזמן של הדלוקת נר חנוכה. הגמור שואלת, ירמינו, זאת אומרת, הברייסה מובאת פה בגמור כדי להוכיח את העניין של, יש מחלוקת האם קופסה זוקק לו, או קופסה אין זוקק לו. אז גמור רוצה להוכיח מהברייסה הזאת שקופסה זוקק לו. מאיפה ההוכחה? כי בברייסה כתוב, ירמינו מצוות מי שתשכח עמו עד שתכלה רגל מן השוק. רואים בברייסה שמתי המצווה של נר חנוכה, שצריך להדליק את הנר חנוכה בזמן שקיעה שחם. בהמשך נראה מתי זה, מתי מתחיל, ממתי מותר להתחיל להדליק מצווה נר חנוכה. משתישכח חמו. אבל בשיעור היום נתמקד בעיקר עד מתי מותר להדליק, עד מתי אפשרי לקיים המצווה של נר חנוכה. משתישכח החמו, עד שתכלה רגל מן השוק. זה זמן שאפשר בפשטס, רק עד שצריך לרגל מן השוק, זה השיעור של הדלוקת נר חנוכה. שואלת הגמורה, הגמורה למדה באבי מיני, מה הכוונה משתישכח חמה עד שצריך לרגל מן השוק? דאי קופסו הודו מדליק לו. זאת אומרת, כיוון שיש זמן משך שאז צריך להדליק נר חנוכה, זאת אומרת שמשעה שתשכח חמה עד שתיך לרגל מן השוק, צריך להיות נר חנוכה דלוק. ואם קובסו, אם נר חנוכה נכבתה, צריך להדליק אותה שוב. אבל זה אומרת הגמורה, לא, לא זה הכוונה. דאי לא מדליק, אדליק, מדליק. ואינמה לשיעורי. זאת אומרת, בכורה, איך שמסתכלים בפשטס, יש פה שתי תירוצים. דאי לא אדליק, מדליק, הכוונה, הגמרא רוצה להוכיח שלא נחשוב שאם זה קבע קובסו נר חנוכה, הוא צריך להדליק מחדש. אומר לא, זה שכתוב שתשכח החמו עד שתיך לרגל מן השוק, זאת אומרת שכל זמן שלא יקולצו רגל מן השוק, שלא עבר עדיין, כפי שנראה בפוסקים כדלהלן, שהכוונה חצי שעה אחרי זמן השקיעס החמו, אחרי זמן הדלוקת נר חנוכה, באותו חצי שעה עדיין צריך להדליק נר חנוכה. בפשטוס, אנחנו למדים לפי התירוץ הזה, שאחרי חצי שעה הזאת, אי אפשר כבר יותר להדליק נר חנוכה. ואינמה, אינמה, יש עוד תירוץ. התירוץ השני הוא לשיעור.
דוקטור רשי, לשיעורי, שיהיה בו שמן כשיעור הזה. מי ממקום זה אין זוקוק לו. רשי בכלל לא מפרש את התירוץ הראשון של הגמורה, די למדליק מדליק. רשי בעיקר מפרש את השיעורי. זאת אומרת, אתה לא יכול להוכיח מזה שכתוב שמצוות או מי שתשכח עמד שתכלה רגע מן השוק. שאם זה נחבא, אתה צריך להדליק מחדש, לא זה מה שכתוב פה. כתוב פה שכשיהודי הולך להדליק נר חנוכה, הוא צריך להכניס פה שמן כדי שיוכל לדלוק, או לא רק שמן, הוא צריך אולי גם לשים אותו במקום כזה, שהוא יוכל לדלוק את כל שיעור משך החצי שעה, כפי שהפוסקים אומרים, שהשיעור הזה, משתיש כחמה, שתיך לרגל מן השוק, זה חצי שעור. אז התירוץ השני אומר, שבעצם מה שכתוב משתיש כחמה, שתיך לרגל מן השוק הוא, שכשיהודי רוצה לקיים מצוות נר חנוכה, הוא צריך להדליק אותו בצורה כזאת שהוא ידלוק חצי שעה. דהיינו, רש"י אומר, בעיקר לשיעור, שיהיה בו שמן כשיעור הזה. אז מה קורה עם התירוץ הראשון? האם שני התירוצים האלה חולקים, ויש בהרבה נפקא מינה למעשה? אנחנו רואים שרש"י מפרש רק לשיעור. ולפעמים באמת רואים שכשהגמורה אומר שני תירוצים והיא נעמה, אז לפעמים פוסקים כמו התירוץ השני, כי זה יותר למסכונה. מה שאנחנו רואים פה אות ה' ליד הדאי לא ידליק מדליק, זה בגלל שבאות ה' זה מים הנישום. זאת אומרת שהרמב״ם פוסק כפי השיטה התירוץ הראשון. מה יוצא לפי התירוץ הראשון? אז אנחנו רואים פה בתוספות. נכון שהתירוץ הראשון בא לתרץ שכובסו אין זוקק לו, זאת אומרת, אף על פי שכתוב שהשיר משתשכחמה עד שתכלה רגל מן השוק, אבל לא הכוונה שאם נחבא אתה צריך להדליק את זה מחדש, אלא הכוונה שבתוך החצי השעה הזאת, אם לא הדלקת, אתה חייב עדיין להדליק. יוצא מכאן, שאם עבר החצי שעה, הוא כבר לא חייב להדליק. יוצא מכאן, שאחרי החצי השעה של אחרי, זמן שתשכח עמו, אחרי חצי שעה כבר אי אפשר להדליק. עבר זמנו, בטל מצוותו. אין כבר מצווה של הדלוק את נר חנוכה. וככה לומד התוספות. דאי לא ידליק מדליק, אבל מכאן ואילך עובר הזמן. זהו. עומר ועומר הרי פוירס, ויש לי זוהר להדליק בלילה מיד, שלא יאחר יויסו מדי. כי לפי התירוץ הזה, אי אפשר להדליק נר חנוכה אחרי חצי שעה. אבל מוסיף עכשיו התוספות ומכל מקום, גם הרי פוירס אומר שאף על פי שצריך להיזהר להדליק נר חנוכה בחצי שעה הראשונה, מכל מקום אם איחר ידליק מסופק דהו משנה שינוי אחרינה. כיוון שיש עוד תירוץ בגמורה, ולפי התירוץ השני צריך להדליק כל הזמן, עד מתי? עוד מעט נראה. גם אחרי החצי שעה, עד מתי? נראה בהמשך. אבל מהתירוץ השני משמע שאין מושג כזה. זאת אומרת, התירוץ השני אומר שמה שצריך להדליק זה שיעור של חצי שעה. אם הוא ידליק מאוחר יותר, אז הוא צריך שוב להדליק. זאת אומרת, חז"ל קבעו שכשיהודי מדליק נר חנוכה צריך להיות בנר שיעור של חצי שעה. של דליקה לדלוק חצי שעה. הוא לא יכול להדליק נר שידלוק 5 דקות, או פחות מחצי שעה. זה כל הסיפור של, לפי התירוץ השני, זה מה שכתוב בברייסה הזאת. משתשכח עמד שתיך לרגל מן השוק, אז זה רק לשיעורי. לפי התירוץ הראשון, מדובר בזמן של חצי שעה, ורק בזמן הזה אפשר להדליק. אחרי הזמן הזה אי אפשר להדליק. ככה יוצא לפי הפשט בתוספות
אז אנחנו רואים פה בפורש שהתוספות לומדים שיש פה מחלוקת בין התירוץ הראשון לתירוץ השני, ולדין יוצא שלפי התירוץ הראשון, אחרי חצי שעה, אחרי זמן הדלוקת נר חנוכה, החצי הראשונה של הלילה, אז אפשר להדליק נר חנוכה, אחרי חצי שעה אי אפשר יותר להדליק נר חנוכה. מה שאין כן, לפי התירוץ השני, אפשר להדליק גם אחר כך, והעיקר הוא שיעשה, שבנר חנוכה הזה, יהיה שיעור שיכול לדלוק חצי שעה. בנוסף, ולרי נראה, עכשיו רי אומר משהו אחר. דעתו, זאת אומרת, לרי אומר ככה, אפילו לפי השיטה הראשונה שסוברת, שאז אי אפשר להדליק נר חנוכה אחרי חצי שעה, עתו, בזמן הזה, אין לא חושמות מוסה ידליק, דאונו אין לנו הכרה אלא לבני הבייס, שהרי מדליקים מבפנים. זאת אומרת, רי בא ואומר פה חידוש. זה שהגמור אומרת שלא יכולים להדליק רק בחצי שעה הראשונה, זה בגלל שמדליקים בחוץ, ובחוץ עוברים, זה עשוי בשביל פרסום מניסה, וכיוון שיש אנשים בשוק רק עד חצי שעה אחרי לילה, לכן אפשר להדליק רק בחצי שעה הזאת. בזמננו שלא מדליקים בחוץ, ומדליקים בפנים, והפרסום מניס הזה לפני בני הבית, אפשר להדליק גם אחרי זה. ולא רק שאפשר להדליק, אין לו חוש. זה נראה שהרי חולק על הרי פוירס. הרי פוירס אומר, די יש לי זוהר להדליק בלילה מיד, שלא יהיה אחרי יוסר מדי. אומר הרי, בזמננו לא צריך גם לשיטה הזאת להחמיר בזה. שערי מדליקים מבפנים. זה צריך להבהיר, לכן צריך פשוט להבהיר את השיטה פה, שהרי, כפי שאנחנו רואים פה, החלק הראשון של תוספות אומר שיש מחלוקת בשני התירוצים, ולכן צריך להיזהר לקיים את המצווה כפי שכתוב בתירוץ הראשון, אבל אף על פי שעבר חצי שעה, עדיין חייבים להדליק נר חנוכה, כיוון שלפי התירוץ השני, עדיין הוא חייב להדליק נר חנוכה. בא רי ואומר לא, בזמננו, גם לפי התירוץ הראשון, אפשר להתחיל להדליק מאוחר יותר, כיוון שהפרסום מניס את זה לבני הבית. זה מאוד יהיה נחוץ להבין את הקטע הזה בהמשך, כפי שנראה איך שהפוסקים מביאים את זה, ואיך שנפסק בשולחן ערוך, והנפקא מינה לדינה בעניין הזה. הראש, ועוד איתניה, מצווה שמשתיש ככה מה שתיך לרגע מנשוק לאו, די קוויה הודר מדליק לו, אלא די אילוי אדליק מוצא מדליק. אבל מכאן ואילך, עובר הזמן. הלקח, אף על פי שמתארת תיאורץ אחר, רואו להחמיר ולאדליק נר חנוכה בתחיל עשר הלילה. ממש כמו שראינו בתוספות. אבל פה כתוב יותר, פחות מליזוהר, רק כתוב שרואו להחמיר לחשוש לתירוץ הראשון. אז זה הוא מוסיף, ונראה לדלדידן, שעון הוא מדליק עם נר חנוכה בפנים ואין הכר על לבני הבית, אין להקפיד על זה. הנה מלא שיעור שיש לי שמן בנר שהוא דוי לכשיר הזה. הנה מלא עם אחר שדוק לכשיר הזה רוצה לקבל את זה שלם שלא רשוש ביודוי. פה אומר, עד שצריך לרגל מן השוק עד כמה, רבי יוחנן אומר, עד קל לרגל תלמידו, פרש עצים ידועים אצלום,
נקרם תעמוד אבנה, עוד אמא מביאים לא יסים נקרם תעמודוי, ומסעקרים עד אך השקיעה כמו יחוד תישור עד שמגיעים לבותיהם. זה מה שכתוב בכל הפוסקים, שהשיעור הוא חצי שעה. וממילא, אם לפי התירוץ של שיעור, הכוונה שצריך להיות חצי שעה של שמן, ואם לפי השיעור של, של התירוץ הראשון, דהי לא ידליק מדליק, אז אפשר להדליק נר חנוכה רק בחצי השעה הראשונה. אבל לפועל גם הראש סובר שזה רק צריך לחשוש לשיטה הראשונה, אבל לפועל, אם לא ידליק בשעה, בחצי שעה הראשונה, הוא יכול להדליק גם אחר כך. הרמב״ם פוסק אחרת. הרמב״ם אומר בפרק רביעי מהלכות חנוכה, אין מדליקים נרות חנוכה קודם שתשקע החמה אלא שקיעות למאחרים ולמקדימים, שוכח או היזיד ולא הדליק עם שקיעת החמה, מדליק והולך עד שתכלה רגל מן השוק. וכמה הוא זמן זה? כמו חצי שעה או יתר. לא ניכנס עכשיו למה הכוונה או יתר, אולי זה קצת יותר, העיקר זה מה שכתוב פה, שהרמב״ם אומר בפירוש פוסק כפי התירוץ הראשון. אבל בהמשך הוא אומר גם את התירוץ השני. עובר זמן זה אינו מדליק. זאת אומרת, הפסק הלוכה שלו זה לגמרי כמו התירוץ הראשון, אז אם ככה, התירוץ השני לא חולק, לפי הרמב״ם התירוץ השני לא חולק, התירוץ השני מוסיף. הרמב״ם אומר, וצורך שיתן שמן בנר כדי שתדלקס והולכס עד שתיך לרגל מן השוק. זאת אומרת, אם הוא מדליק, מה לשיעור הכוונה לפי הרמב״ם? שאם הוא מדליק בזמן שקיעת החמה, הוא צריך שהנר ידלוק עד חצי שעה. זהו מסכים שהתירוץ השני אומר שיעור, אבל התירוץ השני לא חולק על התירוץ הראשון לפי הרמב״ם. לפי הרמב״ם ההלכה הפשוטה זה כמו התירוץ הראשון, דאי לא מדליק, אדליק. בנוסף לזה עוד תירוץ, שזה גם כן הכוונה במשנה, בברייסה, שהוא צריך, בגלל שאומרים שצריך לדלוק עד שצריך לרגל מן השוק, אז כשהוא מדליק את הנר חנוכה וכשתשכח חמה, הוא צריך להכניס פה שמן שידלוק עד שצריך לרגל מן השוק. אלא שאם ידליקו וקופסו, אין לזה להדליקו פעם אחרס. נשארו דולקס אחר שכל צריך רגל מן השוק, אם רוצה לחבו את זה לסלקו את זה. אחרי חצי שעה אין נצטי חנוכה. לפי שיטה זה רמב״ם, אחרי חצי שעה אין מצווה של נר חנוכה. וכפי שכותב הגויס מיימניוס על הרמב״ם, וכשהוא מביא את הרמב״ם על הלוך ה', הוא אומר, ורמינו מצווה שמשלטו שככה מצליח רגל לשיעור מה אליו, וכל תזוק לו, לא ידעי ליד לגמר לגנם ולשיעורי, והנה פוסק כשני הלשוינוס, וכן כוסף רב יוש, ומוסף בשם רבן יותם, דבען את הרוויו, אז לינן לכולה בשיעורי ובדליידליק, ובשל סופרים עליך אחר המקל. אבל רי אומר שנהג יום כלו של ראשון. המלוקים שאינו נמדליקים אלה בבוטים בפנים, ואין כאן פרסום גם כל אחד ואחד לבני הבית, וכן כל זמן שהם בני הבית ישנים, צורך פרסום נס אפילו עד עמוד השחר, עד כאן. אז אנחנו רואים ככה, הרמב״ם בפירוש סובר שאחרי חצי שעה אי אפשר להדליק יותר נחנה. הרי פוירס בתויספס אומר שלפי התירוץ הראשון... רואה את הספרים, לא רואה את הספרים, אז שיתפתם את המסך? כן, מה אתה לא רואה? כלום, אין כלום, שחור.
רגע, נעשה עוד פעם אולי. עכשיו? עכשיו אתה רואה? עכשיו כן, עכשיו כן. אז אתה רואה את הרמב״ם. אז הרמב״ם אומר בפירוש שעד שתיך לרגל מן השוק, שוכח או איזית ולא הדליק, מדליק ואוהל לך עד שתיך לרגל מן השוק, עובר זמן זה, אינו מדליק. אז הרמב״ם סובר שעובר זמן זה אינו מדליק לגמרי, אבל זה לא כמו התוספות. שהרי התוספות אומרים מפורש שלפי השיטה הראשונה, כן? איך שארי פוירס אומר, כן? אבל מכאן ואילך עובר הזמן, זה הוא מסכים שזה הפשט בגמורה, אבל ואומר ארי פוירס, זה יש לי זוהר ולהדליק בלילה מיד שלא יאחר יוצא מדי. בכל מקום עם איחר ידליק מסופק. עוד מעט נראה. למה? כי יש שתי תירוצים. זאת אומרת, לפי התוספות, התירוצים חולקים, וצריך לחשוש לכל אחד. לפי הרמב״ם, התירוצים לא חולקים, ולכן, אחרי חצי שעה אין זמן. לפי רי, בנוסף לתוספות, הרי בעל התוספות, הוא מוסיף דבר מחודש. שאף על פי שמעיקר הדין צריך לחשוש. זאת אומרת, בוא נגיד ככה. לפי הרי פוירס, בחצי שעה הראשונה, אז ודאי שאפשר לקיים את המצווה. אחרי חצי שעה יש לנו ספק, וייתכן אם ככה שאולי סופק ברוכס לאוקל, אז אולי תוספות הרי פוירס סובר שאסור לברך. רק לעשות, להדליק נר חנוכה בלי לברך. ברי, בעל התוספות, הוא אומר שבזמננו ודאי שמותר גם להדליק וגם לברך. למה? כי הפרסום הנישי שבזמננו זה רק לבני הבית, וממילא אפשר להדליק גם אחרי חצי שעה. בראש, כפי שראינו מקודם, לא כתוב מסופק. רואה את הראש. פילקוך, אף על פי שמתרץ תירוץ אחר, רואי להחמיר להדליק נר חנוכה בתחילה של הלילה, הוא אומר שצריך להחמיר, אבל הוא אומר שאנחנו שמדליקים רק מסופק. יכול להיות שהראש לא סובר שזה ממש סופק, הפוך, צריך לחשוש לתירוץ הראשון. לפי זה, נסתכל בתור. התור אומר, מצווס המסויף שקיעס החמר, עד חצי שעור, מן הלילה. שעו זום או עברים ושובים, ורואין או יסו, ואי כפרסום מניסה, הילקך צורך ליטן בו שמן כזה השיעו. ואם נוסם בו יויסו יוכל לך בו יויסו לאחר שעובר זה הזמן, וכן יוכל להסתם שלו יוכל לאחר זה הזמן, שעובר איקר מצווסו. רואים מפורש בתור, שהתור סובר שהדבר הזה, זה רק עיקר מצווסו. מכל מוקרים עדיין זמנו כל הלילה. אנחנו ראינו כעת שגם התוספות לומד שצריך להדליק לפני זה, ועד כדי כך שהתוספות סובר שזה
סופק, ריפוירס, והרמב״ם סובר שבכלל אי אפשר להדליק אחר כך. לכאורה, הטור זה שיטה חדשה. השיטה הזאת אומרת, רק לשיעור, אבל הוא לא אומר ככה. אפשר ללמוד שהתור סובר שפוסקים כמו התירוץ השני, והתירוץ הראשון בכלל לא להלוך, כן? אבל מהלשון לא משמע כן, כי הוא אומר שבאמת הזמן הוא חצי שעה ראשונה, והוא מוסיף שזה כבר, שזה עיקר מצווסו. ואם כל זה התור סובר שלאחר זה הזמן שעובר עיקר מצווסו מכל מוקוים, עדיין זמן או כל הלילה. האם התור סובר כמו רי בעל התוספות שבזמננו זה כך? גם כן לא משמע ככה. כי הוא לא אומר שזה רק בזמננו, הוא אומר בפירוש מצווה זה מסוף שכי זכה מעט חצי שעור, מן הלילה, שעור זה עום עוברים ושובים ורואים אוי סוב, אי כפרסום מניסה, הוא מדבר על החצי שעה הראשונה שאז יש פרסום מניסה, ואם כל זה אומר שזה רק עיקר המצווה, מכל מקום עדיין זמן או כל הלילה, הוא סובר ש כל הלילה זמן או, ובאמת אבס יוסף, מביא את הריף ואת הראש, והוא מביא את הגמורה של שתי התירוצים. הוא אומר ככה, ועוד אמרינא דלעד לגמד לכוסף הראש אבל מכאן ואילך עובר הזמן, אל כרף על פי שמתר אצתי ורוצה אחרוי להחמיר, ולעד לקנר חנוכה בתחילת הלילה, משהו מדבור דעני לכתחילה, אבל אם לא יעובר, אבל לא ידליק ידליק מסופק. אז כבר ראינו שבראש לא כתוב המילים מסופק, הוא כתוב שצריך להחמיר, להדליק בהתחלה, אבל לא כותב שאחר כך זה מסופק. זה הערה אחת על אבס יוסף. וכן כוס והתויסת בשם ריב פוירס, ולא יהיו לו לרבנו לכתוב. ודלוי כהרמב״ם, שכוסף עובר זה הזמן, אינו מדליק מאחר, שאף לדברויים הוא מדליק, אינו מדליק, אלא מסופק. אז אנחנו פספסנו שורה. הוא אומר ככה, ומכל מוקוים עדיין זמן או כל הלילה, אידלוי כהרמב״ם שכוסף שוכח או איזית ולא ידליק, אם שקיע שחם ומדליק עד שצריך לרגל מן השוק, עובר זה הזמן אינו מדליק עד כאן. התור חולק על הרמב״ם. אומר, הרמב״ם אומר שאי אפשר כבר להדליק אחרי חצי שעה, אני אומר, לא נכון. זאת אומרת, התור בפשטס, חולק על הרמב״ם, לא מצד זה כמו התויספס שאומרים שצריך להדליק מצד סופק, שצריך להחמיר, אבל שצריך להדליק גם אחר כך, התור באמת חולק על הרמב״ם. ובאמת, זה מאוד מעניין שאבס יוסף מתפלא על התור כש המגיד משנה מביא את השיטה הזאת, את השיטה של התור. המגיד משנה אומר ככה, אחרי שהוא מביא, מסביר את הרמב״ם, המגיד משנה אומר, ויש מן המפורשים נדחוקים ואומרים דוודא אם לא ידליק בתוך שיעור זה מדליק כל הלילה. דעות נען, כל שמצווה עושה בלילה, כושר כל הלילה, אלה שלא עושה מצווה כתיקונו, אבל תוך זמן זה עושה מצווה כתיקונו, אלו דבריהם זר. המגיד משנה מביא שיטה חדשה. זאת אומרת, בנוסף לשיטות שראינו, התויספס והראש והרמב״ם, יש, והרי, כן? זאת אומרת, יש את התויס והרוח. מדיע, חוקש, מקום מה שהצטבו כמו קרישמה, שעת חצויס ולא לפני חצויס, וכושר כל הלילה, זה עניין של החוקש, זה עבור. בוא נראה בהמשך. אתה מוסיף צעד יפה, אבל זה לא, כאן זה לא יתאים.
את הצד הזה אפשר ללמוד, נראה בהמשך ברשל. הרשל אומר שצריך שאי אפשר להדליק יותר מחצות. אבל פה במגיד משנה, זה טעם אחר לגמרי. יכול להיות שמיץ עשו בלילו, קושק, כולי לילו, אלא שעשו מיצו כתיקונה. כן, המצווה, זאת אומרת, יש הידור מצווה במצווה הזאת, במצווה של, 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 של נר חנוכה, יש שחזל אמרו שלכתחיל לתדליק מיד בלילה. אז יכול להיות שיש עוד עניין להדליק מיד בתחילת הלילה מצד זריזים מקדימים למצווה, אבל פה כתוב סיבה, פרסום מניסה. מצד פרסום מניסה, עוד מעט נדבר על זה, אני קצת ירחיב על כל הנושא הזה של פרסום מניסה. אבל קודם כל נגיד מה הנקודה של המגיד משנה, ונחפש מי הדעה הזאת, הוא אומר יש מן המפורשים, ו... נראה שזה דעת התור. דעת המפורשים האלו, וככה דעת התור, כפי שנראה שוב עוד מהרגע בתור, זה מצווה עשרה כל הלילה, כיוון שכל מה שמצווה עשרה בלילה, קושר כל הלילה. כל המצוות שחזל, שיש מצווה להדליק, לעשות בלילה, מצווה עשרה כל הלילה. זה כלל. אלא, שחזל אמרו שהעיקר המצווה זה בחצי שעה הראשונה. המגיד משנה שואל שאלות על הלשון הזה, הוא שואל ולא שאין די לא ידליק כושר לפירוש זה דמצווה כתיקונה אין לכל הזמן הזה, אם כן אבא ללממר להדלוקה, אבל הכל פונים יש שיטה כזאת. מי השיטה הזאת? מי בעל השיטה הזאת? בעל השיטה הזאת זה חידוש הרשב"א. חידוש הרשב"א פה במקום, אומר ככה, ואון נעמד יקטון עד שתיך לרגע ונשיג, ופיריש נדל ידליק מדליק, לב למאמר דל ידליק בתוך שיעור זה אין המדליק, דות נען. כל שמצווה עושה בלילה, כושר כל הלילה, שלא עושה מצווה כתיקונו. דלקה, פרסום ניסי כולהי, אתה רואה? זה הנקודה. בתחילת הלילה יש פרסום ניסי יותר, אחר כך הפרסום ניסי פחות. מי הוא אילו ידליק מדליק ולא יפסיד, אלא כאויסי מצווה שלא כתיקונה לגמרי, וכן כוסב מוירי הרב זל בהלכוי סוב. בדרך כלל מוירי הרב זל ברשב"א, זה רבנו יונה. ככה הם מביאים גם למטה, שזה רבנו יוינה, אבל לא זוכנו ללכו יסוד מצוות שבת. זה הרשב"א, ולמה זה כל כך פשוט שזה הרשב"א, ולמה באמת הרי אבס יוסף כותב בהקדמה שלו על החיבור שלו, הוא כותב שהוא מצרף את דעת הרשב"א, הרי הוא סומך על את פסקי הלכותיו, על הריף, הראש והרמב״ם, שלושה עמוד היוילום, ולפעמים הוא כותב, הוא מצרף את דעת הרשב"א. אז למה פה הוא לא צירף את דעת הרשב"א? אז הדבר פשוט, של אבס יוסף לא היה את חידוש הרשב"א הזה, אבל היה לו את הרב המגיד. זאת אומרת, השיטה הזאת, הוא ידע מזה, אבל הוא לא ייחס את זה לרשב"א. כפי שכותב פה באגלטל, כותב האגלטל כותב, הנה לא היו לפני אבס יוסף והתז חידוש הרשב"א שלא היו בצפוס בימיהם. אבל איפה אנחנו יודעים שזה הרשב"א? אז אנחנו ראינו את הרשב"א, אבל ביד מלאכי זה דבר ידוע מאוד, הדברי היד מלאכי שכותב, כבר לא יודע שהרב המגיד וכלול הרב המגיד כותב, כלומר, לא יודע שהרב המגיד לא יזוז יודוי בכל דבורו מדברי הרשב"א, כנראה, היו יש דברי הרשב"א שולחון אורך לפונוב, ואוי זה איקר גודוי מדבורו. ולזה אין סופק שמפי בו נחיים, איך שיש חילוק כדאי לדע איך ספוץ הרשב"א, וגם בהמשך הוא מביא שהויו אודום,
כן, אני סוימך, הוא מביא מהרדווז, שהוא סומך על דברי בעל המגד משנה בכל מוקוים, שהוי עודם גודל לבוקי ורואיף שיטו סוי כשיט הרשב"א. אז פה אנחנו רואים מבואור, נכון שהחידוש הרשב"א נתפס אחר כך, זאת אומרת ככה, הראשונים הביאו אותו, הרב המגיד הביא את הרשב"א, הוא היה לו את הרשב"א על מסכת שבת. מה שאין כן, אבס יוסף והבעל השולחן ערוך, לא היה להם את הרשב"א. אבל זה לא משנה לנו אם היה את הרשב"א או לא היה את הרשב"א, יש כאן את השיטה הזאת, השיטה הזאת מובא במגיד משנה. אז הרב המגיד מביא את השיטה הזאת, והתור פוסק כמו השיטה הזאת. זאת אומרת, התור לא פוסק כמו הריב"א לתוספות, שזה שונה בזמננו או לא בזמננו. זאת אומרת שהסיבה היא בגלל שאנחנו מדליקים לבני הבית, ולכן מותר להדליק מאוחר יותר. וגם לא חושב שבגלל שצריך לחשוש לתירוץ של שיעור בניגוד לתירוץ הראשון, אלא הוא סובר שלהלוך אין מושג כזה שאסור להדליק, שהמצווה היא רק חצי שעה. המצווה, כל שמצווה עושה בלילה, המצווה עושה כל הלילה, ולכן כל הלילה קשר להדלקת נר חנוכה. רק מה? יש מצווה נוספת. מצווה כתיקונה להדליק דווקא בחצי שעה הזאת. זה שיטת התור. מה שיטת המחבר? אז נסתכל על שיטת המחבר. מה המחבר סובר? שולחן ערוך. אין מדליקים, כן? סימן טוב רישיים, אתה רואה את זה, ארי? לא, לא רואה. כן, ארי? עוד לא, בוא נראה, זה לוקח זמן לפעמים. עכשיו כן. המחבר פוסק ככה, אם מדליק בני רשעה וקושתי שכחה ומצוף שגרוסו למעבר להגדים, שוכח או איזיד ולא יידליק עם שגיר שכמו, מדליק הוא אל אחד שתיך לרגל מן השוק, שהוא כמו חוצי שור, שעוזרים, עום, עוברים ושובים, ואי כפרסום מניסי. הלכך צורך ליתם בו שמן כוזה עשיר, ואם נוסם בו יויסו יוכל לך בויסו, לאח השוב הזה הזמן, וכן יוכל להשתמש לאור על אח הזה הזמן. נדלג להמשך דברי המחבר, מי הוא? מחבר בעצמו, עוד מעט נלמד את הרמו. מי הוא אנא מילי לכתחילה? אבו אם עובר זה הזמן ולא הדליק, מדליק והולך כל הלילה, ואם עובר כל הלילה ולא הדליק, אין לו תשלומים. כמו מי פוסק המחבר? המחבר פוסק מפורש, כמו הרב המגיד, כמו הרשב"א. כמו התור. זה ממש מעניין, איך שבבס יוסף, הוא מתפלא על הבס יוסף, איך, למה הוא פוסק, לא כמו, למה הוא כותב אחרת מהראש. אבל במחבר, הוא הבין את התור, ויכול להיות שהוא הבין גם שזה הרב המגיד, וכך הוא פוסק. וזה כבר שכתוב במוגן אברום. על המילים האלו, כל הלילה, הוא מסביר. ובס יוסף כוסף דאבי ספק ידידיני, במקי משמע שאין לבורך. ראינו בבס יוסף שהוא שואל את השאלה הזאת, איך הוא אומר שזה רק לא עושה מיצו כתיקוני, וחולק על הרמב״ם. למה אתה חולק על הרמב״ם? הרי כל הסיבה שמדליקים אחר כך זה רק מצד סופי. אבל למעשה הוא הבין, כשהוא חיבר את ה... את השולחן ערוך, הוא פסק כמו התור. למה? כי באמת הוא תירץ את התירוץ. לא, לא מצד ספק. אבל מידי סוסם בשולחן ערוך,
משמע דעתו שיבורך. זאת אומרת, במחבר אנחנו רואים המחבר, וככה פוסק המחבר, ככה פוסק התור, ככה פוסק המגיד משנה, לא פוסק, המגיד משנה מביא בשם הרשב"א, שהרשב"א פוסק ככה, שהם סוברים שמצווה סנר חנוכה, כל דבר שמצווה עושה בלילה, מצווה עושה כל הלילה. לא משנה לי, לא בגלל סיבה אחרת. זאת אומרת, מה שאין כן, נחזור עכשיו לדברי הרמו. הרמו מכניס פה את דברי ריבה לתוספיס, הגור. יש אומרים שבזמן הזה שמדליקים בפנים, אין צורך לזור לעד לקודם שייך לרגל מן השוק, מכל מקום טוב לזור, גם בזמן הזה. זה דברי הראש בשם ריבה לתוספיס, וזה דברי התוספיס. צריך באמת להבין למה בזמן הזה טוב לזור גם בזמן הזה. לחשוש לתעס הרמב״ם אולי, שזה עניין שקשור עם זמן. צריך להבין למה מכל מקום טוב לזור בזמן. מה הרגע של דרמודוי, מה השוק קשור למגיעים בתוך הבית? נכון, לכן אני אומר שצריך להבין למה מכל מקום טוב לזור גם בזמן הזה. יכול להיות שבגלל שחזל תקנו לפי הרמב״ם, יכול להיות שלפי הרמב״ם הפירוש הוא שחזל תיקולו לא זמן. זאת אומרת, אם הרמב״ם היה סובר שכל דובר שמצווה סוי בלילה, מצווה סוי כל הלילה, ולכן אפשר להדליק כל הלילה, אז הוא לא היה פוסק ככה. אלא מה היה הרמב״ם סובר? שהמצווה הזאת תקנו לכתחיל רק להדליק בחצי שעה הראשונה. אז אם ככה זה לא יכול להשתנות בגלל שהמצב השתנה. כך אפשר להסביר, גם לפי דעת הרמב״ם. ואולי זה הכוונה של הרמב״ם, שצריך להתחיל להחמיר, גם בזמן הזה. אבל יש פה נפקא מינה גדולה להלכה. כפי שאנחנו רואים פה באריכות במוגן אברום, בסעיף ה', הוא אומר שעל המילים אין לי צורך לזוהר, אז הוא אומר, ויד לי כשהוא לילה, בני בעצם מקובוצים יחד. זאת אומרת שבאמת צריך להיזהר בנושא הזה במלא בייס ובקבוצים יחד. מה הוא מתכוון להגיד אחרי יצא פרחובים? כן. זה עוד משהו. זה אנחנו נדבר אולי בשיעור הבא, מתי התחילה להדליק נר חנוכה. האם אפשר להדליק לפני השקיעה, אחרי השקיעה? אברום אברום זה משמע, משהו להדליק שהוא לילה. כן. אבל אברום ודאי אחרי שצריך להדליק בסוף השקיעה, שזה בצי סקרחובים. אבל בוא נשאיר את זה לשיעור הבא. אבל אני בעיקר מתמקד פה על הבני בייס ומקובוצים יחד. למה? כי גם אחרי, למסקנה, מה פוסק המוגן אברום? יש לנו את המחבר שאומר שאפשר להדליק כל הלילה בדיעבד, זה רק לא עסוק במצוות כתיקונו. כתיקונו צריך להדליק בחצי שעה הראשונה. ואחרי זה אפשר להדליק גם בברוכה. יש לנו את הרמו, שאומר שגם אחר כך אפשר להדליק בברוכה. למה? כיוון שהוא סומך על ריבה לתויספס, שבזמננו, בגלל שמדליקים ביחד לבני הבית, יש פרסום מניסה של בני הבית. אז מה פוסק למעשה? אז המוגבור אומר, תסתכל בחזרה בסיב סקוטנבוב, אחרי שהוא מביא את הבציוסף שמסתפק, ובשוכנור שמכריע, כמו שדיברנו, כמו הרשב"א וכמו הטור, אומר, ורשל, המרשל כוסף דווקא עד חצוץ, ואם כן, אך החצוץ אין לבורך. מה זה החצוץ הזה? הרשל טוען שאחרי חצוץ אין פרסום מניסה. זה דעת המרשל. אוקיי, נחזור עוד מעט נסתכל במרשל. ממשיך המוגן אברום. רואה, בגוס מים מנסקוסיו, כל זמן שבני הבית נוערים אפילו עד עמוד השחר. זאת אומרת, הרשל משאי זה סיבה שהוא אומר, כי עד חצות יש פרסום מניסה, יותר מזה אין פרסום מניסה. צריך להבין מה הכוונה בזה.
אולי שאנשים יותר שכיחים בבית, בחצות כבר אנשים הולכים לישון. אבל הוא בא ואומר שבגוס מיימניס, שזה ראשון, כתוב לא כמו הרשב. כתוב שכל זמן שבני הבית נאוירים, אפשר להביא גם עד עמוד השחר. אז לכן פוסק המוגן אברום, וכן נראה לי להוירויס, אבל אם ישנים אין לברך עליהם. זאת אומרת, המוגן אברום, מצד שהרמו אומר שההתר הוא כמו הרי, בעלתו יספס, מצד פרסום הניסי לבני הבית, וכשאין פרסום הניסי לבני הבית, כי הם יושנים, אז שוב אי אפשר להדליק לדעס המוגן אברום, לדעס, ככה לסובר הגויס מיימניס, ככה הוא מביא ראיה מהגויס מיימניס. אז לפי זה אי אפשר להדליק רק כשיש בני הבית. הפרי חודש מביא את הדבר הזה, מביא את המוגן אברום ואת הרשל, אומר ככה, אבל רשל בסימן פי, הוא מביא את המחבר, שאומר, עובר הזמן, זה הזמן, ולהידליק, מה הדליק והילך כל הלילה. אבל רשל בסימן פי, כוסף שאין זמן או אלא עד חצי הלילה, שעדיין לפרסום הנס, אם כוונו שלא ימוד עד חצי הלילה, אי כפרסום הנס, משום שיש בני אודם שאין למשוך במעט חצי הלילה, תוסו. זו אמרינו בראש ברוכס, המסניסים לחכומים רואים ממעט חצויס, חכומים כמען סביר אלו, יקרב לזה, סביר אלו למר, יקרב לזה, פרש רשי, תאום ראה צרף השמורי ראשון, אני דיברתי כל שדעת אלי, שכו השוחה ויושם. אז הוא מביא פה סתיר, קושייה חזקה על הרשל. הרי חזל אמרו שמותר לכל, הרי מעיקר הדין נפסק, שבן אדם מותר לו לקרוא קרישמה לכתחילה אחרי חצות, ורק, יש רק איסור לאכול או לישון לפני חצות. כי בן אדם, מותר לו אבל לעשות דברים אחרים, לכתחילה גם. זה לא כמו לאכול או לעשות דברים אחרים לפני התפילה בשחריס. בלילה, אם בן אדם עסוק, יכול להתפלל לכתחילה אחרי חצות לפי רוב השיטות. ולומדים את זה מפה, מחכמים, כן, למה? כי ישנים, ישנים כבר באשמורי ראשונה. אז ממילא הוא מביא צורך עיון על הרשל, מה זה החצוס הזה? אבל הוא אומר ככה, ואין לו חוש לדבורו, ואיקר, זה העיקר מה שרציתי להביא את הפרי חודש, ואיקר כפסק הרב המחבר, ומיהו איבוי לברוך אלוהי אבי פלוקטה, לגבי ברכה, הרי יש לנו ספק, פרי חודש לגבי ביקס קרישמה, לגבי ביקס קרישמה מביא בביור אלוף מביא שלוש דעות. דעה אחת זה כמו הראש מביא שם שעד שור הביס בביקס קרישמה. כן, נכון. יש את הרמב״ם שזה כל היום, נכון? נכון, אבל שם זה עניין אחר, אם זה דומה לתפילה. יש פרי חודש, פרי חודש שזה עד חצות. בסדר, ביום. איפה הוא הוציא את זה גם כן? פה אותו פרי חודש אומר שפה חצויס לא, שם אומר חצויס. לא, זה חצויס אחר אבל. שם מדובר על זמן תפילה, התפילה שחרית זה עד חצות, אי אפשר להשלים שחרית אחרי חצות. פה מדובר על משהו אחר לגמרי, פה מדובר מתי זה זמן קרישמה של ערביס. קרישמה של ערביס זה כל הלילה. אין לחצות. גם חצויס, כתוב חכמים עמים על עד חצויס. אז תסתכל שוב, רוב הפוסקים סוברים ש... המישנה ברוכש. אז רוב הפוסקים סוברים שהמישנה הזאת מדברת רק על דברים אחרים, ולא על קרישמה. האיסור, בקרישמה יש רק איסור לאכול לפני קרישמה. אין איסור לקרוא קרישמה אחרי חצות. מה שבואו בונו ובסמישתה? אז לא פוסקים כמו רם גמליאל. לא פוסקים. לא, וגם הסוף, כל מה שאומר חכמים זה לא המשך ממש. זה רק כמו לפי רם גמליאל. קיצור, זה עריכות בסימן ריש למד, היי, תעיין שם בבקשה. פה זה משהו אחר לגמרי. פה הדבר הוא... הוא אומר שאחרי חצות אין פרסום מניסה. אז הוא אומר פרי חודש, מאיפה אתה מביא כזה דבר? בקיצור, יש פה או כל הלילה או חצי שעה.
ולכן יש פה סופק, יש פה שאלה אם אומרים ברכה, וראינו בראשונים, ואת זה הוא מביא כעת. הוא אומר, ואיקר כפסק הרב המחבר שאפשר להדליק כל הלילה, ומי הוא יבוא אלו ברוכה או אלוהי אבי פלוקטי, שאתו יסיס קוסו בשם הריפורס, כי בדי כתרי שינוי לשינוי דילמטי כמו דגמשמע, זה דווקא עד שתכלה רגנושי, כי משום ואילך עובר זמנו, ולשינוי בסחה ולשיעור שם, ומקים דברייס ולמר בזמן הדלוקה, ומקים מסתום האבי כל הלילה, שכל דבורם שזמנו היא בלילה, כושר כל הלילה, כנון פרק עמד וגילה, ידליק מסופק, וכן משמע בדברי הראש, ומשמע ועדה, דליני ברוכה, קים דאבי ספייקה, סופק ברוכה סלוקו, אבל בעיקר הדלוקה, רואי לה ידליק אף על גב, אף על גב זה ספייקה דרבון לוקו, משהו פסום מניסה. אבל לא כל מהם משום דאבי סופק, אבל מחסור ידיע, אז הוא שואל פה, אולי זה לא ממש סופק, אנחנו לא, לא בוא נדלג על זה, ועין מה שכוסר ומסים בפי ג' אבל, וכאן הוא מסיק את המסקנה שלו, אבל המגיד מישנה כוסר בשם קצץ מן המפורשים לאלפילה לשינוי הדלעת לכמד לכמד לכל הלילה אלה שלושה מיצו כתיקונו, וזו ידע ספטור, ואתו יסיס כוסר לדידן אין צורך לדאג בזמן שנוס וחום ושיר דילואים שלו אלה להם שהם מדליקים וחוץ, ולאח הזה הזמן אין עוברים ושובים, אבל לדן שיקר לבני הבית לקקפדה, וכפי זה יש לו אלעד לגבי ברוכה עד שיהיה למוד השחר, ואוכן הקטינה. השאלה הוא, הוא לא מביא את המוגנברום הזה לגבי שצריך לו להעיר אנשים באמצע הלילה, שחייב את בני הבית, זה הוא לא מביא. אז מה למסקונה? למסקונה, בואו נדבר למסקונה, יש למסקונה... מתי הוא היה? באמת בזה כפור חי, הפרי חודש. הפרי חודש, הפרי חודש זה ספר שהאלתר רבי סומך עליו מאוד הרבה. הפרי חודש היה רב בירושלים בתקופת האור החיים הקודש, הם היו ביחד, והאלתר רבי מאוד הרבה סומך עליו הפרי חודש, היה לפני זה קצת, כן. הפרי חודש הוא מהפוסקים, הוא מאוד, האלתר רבי הרבה פוסק, סומך עליו. המשנה ברורה, אבל לפני שאנחנו נסתכל במשנה ברורה, אני רוצה להקדים משהו, מה ששאלנו מקודם. המושג הזה של פרסום מניסה. במושג הזה של פרסום מניסה, יש משמעות שלדעתי זה צורך עיון, המשמעות הזאת. יש כאלה שאומרים שאם חסר בפרסום מניסה, אז לא יכולים לקיים מצוות נר חנוכה. כיוון שחזל תקנו שצריך, וזה שייך לכמה וכמה פרטים, חזל תקנו, יש הרי טוענים שחייבים להדליק נר חנוכה בחוץ, אולי בהמשך נדבר על זה בשיעור הבא, שחייבים להדליק נר חנוכה בחוץ, שכל מה שתקנו לא להדליק בחוץ, זה משל בני הסקונה. ובזמננו אין סקונה, אז זה מעקב, כיוון שפרסום מניסה, מעקב בנר חנוכה. ולפי זה, נסביר גם אותו רעיון שזה שיטס הרמב״ם. ששיטס הרמב״ם הוא שכיוון שחזל תקנו נר חנוכה משום פרסום מניסה, ואם חסר בפרסום, אין, בפרסום מניסה יש רק בחצי שעה הראשונה, וממילא אם עבר חצי שעה הראשונה אין פרסום מניסה, אז גדי, אז אין. ולכן מתאים מאוד שבא הרי, בא לתוספס ואומר, רגע, בזמננו אין פרסום מניסה. רגע, אז אם ככה, אז אין מצווה שכר חנוכה? הוא אומר, לא, יש פרסום מניסה בבני הבית. ולפי החשבון הזה, באמת, אם אין פרסום מניסה בבני הבית, אז פטור, אז הוא לא יכול להדליק לחנוכה בברוכה. לאני הזדעתי צורכים עם כל הגישה הזאת. למה? כי חזל אומרים פרסום מניסה לא רק על נר חנוכה. חז"ל אומרים שבתחילת ארבע פסוחים, וככה נפסק, ואדרבה, בנר חנוכה לומדים את זה מדלת קויסס, בתחילת ארבע פסוחים כתוב שעוני, המחזר על הפסוחים, אז צריך לתת לו דלת קויסס משום פרסום מניסה. מויכר כסוסוי, הוא צריך למכור את הכסוס שלו לקנות דלת קויסס משום פרסום מניסה. ומזה לומדים בנר חנוכה שאותו דין, כשכדי ללמוד, כדי לקנות נר חנוכה, צריך אפילו למכור את הכסות שלו. משום פרסום מניסה. אז בדלת קויסס, גם כן זה משום פרסום מניסה. ואותו דבר כתוב, שלמה, מבטלים תלמוד תורה,
לגבי קריס המגילה, כמה מובא שם, כמה הלכות, כתוב גם כן, פרסום מניסה. אז פרסום מניסה לא כוונה, יש, חזל תקנו כמה מצווס, ובמצווס האלה בגלל של זיכור אין הנס, אז יש פה עניין של פרסום מניסה. לדוגמה, עושים את תוף רש עין זין, יש את ההלכה המפורסמת, נר חנוכה ונר שבס, נר שבס עודיף, כן? קודם. למה? כי נר שבס זה שלום בישראל. מה קורה לנר חנוכה ויין לקידוש היום? כפי שכתוב פה במחבר. אין לו, אם יש לו לששבס ואין לו לנר חנוכה ליין לקידוש היום, יקנה נר לחנוכה משום פרסום מניסה. אוקיי. הדין הזה ישתנה אם בן אדם גר לבד? לא כתוב בשום מקום בעולם, בשום פויסק, ובשום מקום לא מצינו שבן אדם שחי לבד, הוא מדליק נר חנוכה בפנים, כפי שנוהגים כבר אלפי שנים, יותר מאות שנים אנחנו נוהגים להדליק נר חנוכה בפנים, אז רגע, אומרים לו, רגע, כל זה שקידוש היום, שנר חנוכה עודף על קידוש היום, זה רק אם אתה מדליק בחוץ. אתה מדליק בפנים, אין פרסום מניסה. ברור שזה לא נכון. פרסום מניסה זה עצם, המצווה הזאת חזר תקנו משום פרסום מניסה. וזה עיקר המצווה, להדליק נר חנוכה כדי לזכור הנס, הלשון הוא ברמב"ם, שהפרסום מניסה הכוונה לפרסם את הנס אצל עצמו. בנוסף, תקנו פרטים נוספים למצווה הזאת, תקנו שזה יהיה בחצי שעה הראשונה, תקנו עוד כמה, להדליק פסח בעשר מבחוץ, תקנו כמה וכמה עניינים שקשורים עם פרסום הניסה. ודאי שהם לא מעכבים. ולפי הסברה הזאת, יצא לנו פשוט מאוד, סברת המגיד מישנה בשם, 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 בשם הרשב"א, וככה פוסק התור, וככה פוסק המחבר. כיוון שהפיפה של פרסום מניסה לא הכוונה שאם לא עשה את הדברים הנוספים במצווה הזאת שתקנו מצד פרסום מניסה, אז כבר לא מצווה. ודאי שזה מצווה. אז המחבר שמסיים, אם מי הוא אנא מלכתחילה, אבל עם עובר, כן, אתה רואה את המשדבורי? המחבר, זה הזמן, ולא ידליק מדליק, או הלך ואו הלך כל הלילה. ואם עובר כל הלילה ולא ידליק, אין לו תשלומים. מה אומר המשדבורי? כל הלילה, בביס יוסף כוסף דה וספק את הדיני. כן, משמע שאין לבורך. אבל מי לסוס המשוכן אורך מה שמדעת שיב אורך? ורשאל כוסף דווקא על חצוס, ואת חצוס מכן דווקא על חצוס, אין לבורך. ובגוס, מה מניס? כוסף כל הזמן שבני בייסי נוירים? אה, לא, אני קורא ברצב. כל הלילה, עד עמוד השחר, הוא בברוכה. והיינו דווקא עם בני בייסי נוירים. אבל אם ישנים, אין לבורך עליהם, אלא ידליק בלוי ברוכה. זה כמו ידי לדידו לאוי מבורך אלה בזמן פרסום הנס, או חנם אלה דידם. ואם בוא לבייסוי, קודם עלוי ששחר מוצא בני בייסוי ישנים, מן הנוכן שיקיצם כדי שיוכל להדליק בברוכה. אז פה הוא סתם כמו המוגן אברום. אבל הוא מביא בשער הציון, בספר חמד מוישה, עריך פה זה, ודעתו ידים שוכח וננס ולא ידליק עד שיושנו כולם, יוקית שניים או שלושה מהם וידליק. ואם אי אפשר להדליק הם מכל מקום ידליק ולבורך, ולפי דברי המוגן אברום, אם יהיה אודם במוקם שאין איש, אף מען שהבית שום, לא ידליק ולא ברוכה, ולא ראינו בזה בפוסקים. ועד הרבה של תיאור, יבוא עם כוסף בשם ריאז, דאף אם הוא בין הנוכם לבד, צריך להדליק. ומשהו מדכוסף כן בפשיטוס, ידליק ולברוכה. אלא ודד, אם יוכל לפרסם עד לא כפני רבי יויסר עודף.
אבל אילה כאנו שמשביל זה ללבט למיצה, וכן נראה לי וכן נוהג עם אוילום. עד כאן לשוינו. ואמס אומר השבור שסופק ברוכס לאוכל, אבל בכל מוקם מי שרוצה לינה כבוסה אין מויך ביודוי. כי גם מי שבורר מסכים שזה מלסדי מסתברה, וממילא זה בדיוק מה שדיברנו מקודם. שלחוי ראה, בשיטה הזאת של של הרשב"א, של התור, של המחבר, משמע בפשטס, שיש חובה של מצווה אישית, של הדלוקס נר חנוכה, והדברים האחרים זה לא מעכב בדיעבד ממש כשאין ברירה. אז ממילא ודאי שאפשר לסמוך על זה, כי יש לנו את הפריחודוש, יש לנו פה חמד מוישה, שהוא מדבר, אומר מלצה וטעמה, ונכון שלכתחיל צריך לחשוש לדברי עמוג נברום, אבל אם יש מצב שבן אדם לבד, לא מצאנו ולא ראינו שנגיד לבן אדם שאם הוא נמצא לבד, אז הוא לא צריך להדליק נר חנוכה. אף פעם לא שמענו כזה דבר. אז לפי זה, מה? עם ברכה. עם ברכה. אז לכתחילה ודאי שצריך להקפיד להדליק נר חנוכה מיד בזמן. מדובר אם קורה בן אדם הולך למפצועים, הוא היה עוסק במצווה, הוא הגיע הביתה, אז ודאי, אם בני בייסה בבית, אז לכתחילה צריך לדאוג שידליק עם בני בייסה, ואולי אפילו לחשוש לרשל ולעבור לפני חצות, כי אז ודאי יותר בני בייסה. אבל אפילו אחר כך אפשר לסמוך, אז המוג אברום אומר שגם אחר כך אפשר להדליק עם בני בייסה. אבל אם קורה בן אדם שמגיע והוא איחר, אמצע הלילה, אני לא יודע, מותר להעיר סתם בן אדם, אני הרבה פעמים בן אדם שואל אותי, קשה לי להכריע בזה שבן אדם בשום מה היה בטיסה והגיע בארבע לפנות בוקר הביתה, עכשיו אומר לו, רגע, רגע, אסור לך להדליק נר חנוכה, אתה לא יכול להדליק בברוכה, הוא הולך ומאיר את אשתו או מישהו אחר שכבר, הוא כבר קיים מצווה הדלוקת נר חנוכה. אני לא יודע מה עדיף. אז אם בוודאי שאנשים שמחים וזה, בסדר, אם יכול, יכול. אבל להגיד שאסור לו להגיד ברוכה, יש לו ודאי, ודאי על מה לסמוך, וזה לא סתם, זה גדול להפוסקים, התור אוכז ככה, הרשב"א אוכז ככה, והמחבר פוסק ככה, והאחרונים, הפריחות יש גם כן פוסק ככה. נכון, שלכתחילה אומר, צריך לחשוש לשיטות האחרות, אבל ודאי אי אפשר להזניח מישהו שעירה לו מאוחר, ונהיה מאוחר, והוא צריך להדליק נר חנוכה, יכול להדליק נר חנוכה, כי לא מצאנו בשום פסוק בעולם שבן אדם שנמצא באיזה עיר אחרת, הוא נסע, הוא לרגלי מסחר, נמצא מתגלגל באיזה עיר, הוא נמצא בבית מלון, אני אגיד לו, לא, לא, אסור לך להדליק נר חנוכה בברוכה, כי אין לך פרסום מניסה פה. עד הרבה הוא מביא הרבה שם שילת הגבורה, ויש עוד כמה ראשונים, שכתוב מפורש שבן אדם שנמצא במדבר, הוא יכול להדליק נר חנוכה אפילו במדבר. זה סיפור אחר, ששמה זה קשור עם הבית, איפה הוא בית, צריך להדליק איפה שהוא גר, זה נושא אחר. אבל סוף כל סוף כתוב כזה דבר שבן אדם נמצא לבד, גם כן יש עניין של הדלוקת נר חנוכה. זה מצווה אישית, יש שתי פרטים בהדלוקת נר חנוכה. יש את הדלוקת נר חנוכה, המצווה האישית שכל יהודי ויהודי חייב להדליק נר חנוכה, לפער סימנס אצלוי. ויש פרטים נוספים שהוסיפו מצד פרסום מניסים. אחר כך יש עוד פרטים אחרים שזה קשור, שהוא צריך להדליק את זה בבית שלו, וזה כבר נושא אחר. ולכן יש גם את הנושא הזה, אחסנוי, אז גם שם כתוב שיש שתי דינים, שיש את הדין הזה שהוא צריך לשתת ופרוטה, כיוון שהוא עצמו צריך לשלם על הנר חנוכה, ויש את עצם הדין שהוא נמצא במקום שמדליקים, אז הוא גם כן נחשב בתוך הנר חנוכה. אבל כיוון שצריך גם בעצמו להדליק, הוא צריך להשתתף. הכל פנים, בפירוש, אפשר לסמוך על זה, וגם המשברור, ככה אומר, מכל מי שמוקם, שמי שרוצה דיני כבוסה, אין מויכם ביודע. וזה נוגע להרבה הרבה
גם בעניין הברוכס, וגם בעניין בכל ההבנה הזאת, מה זה, מה הכוונה פרסום מניסה, וכולו. והשיעור הבא, בעזרת השם, נלמד על מתי צריך הכי מוקדם, מתי אפשר הכי מוקדם להדליק נר חנוכה.